טוב, בסייעתא דשמיא, אלה הם הדברים הכי יקרים שאנחנו נשים עליהם לב. מצרכי מזון לפסח צריכים לשים גם כן לב, לקנות רק ואך ורק כשרים לפסח. לא להיכנס לפינות ולבעיות ולחששות, לא צריך בעיות, אחים יקרים. יש, ברוך השם, היום הכל כשר לפסח. הרבה שואלים, צריך סבון כשר לפסח? התשובה היא לא. שמפו, לא. קונומיקה, לא. כל דבר שלא ראינו, מאכל כלב, לא. ראיתי פעם אישה אחת באה, ביקשה נייר טואלט כשר לפסח. לא יודע לאן אנשים הולכים. קשקושים, ואין לזה לא טעם ולא ריח. משחת שיניים, טוב שיהיה כשר לפסח. טוב שיהיה כשר לפסח, בפרט אם יש בטעם. אבל אם אין בטעם, טוב, אלא יש לה טעם של חריפות או מנטה. מן הדין לא חייב, אבל עוד פעם, יש היום להשיג, אז למה לא? מי טוב אל תקרא רע, לשים משחת שיניים לפסח, ואת הישנה אפשר לשמור לאחר הפסח, זה הכי טוב. מברשת השיניים, אפשר להראות עליה רותחים מכלי ראשון בהקשרה, או מברשת שיניים חדשה לפסח. טוב, זה בעניין הזה. אז מוצרי טיפוח של האישה, כמו איך קוראים לזה, סומק וכל הדברים האלה, אין שום עניין ושום צורך לקשר לפסח, לא לק ולא כל הדברים הללו, לא צריך שיהיו קשרים לפסח. מה עוד יש לנו שם במוצרים? אז בואו נמשיך עם יש כוסות חד פעמים. אנשים שואלים צריך קשר לפסח, אולי התשובה היא לא. כוסות חם? כן. כוסות קר? לא. צלחות? לא. תבניות מן הדין? גם לא צריך. כפפות? כן, כי בכפפות יש קמח. כפפות, כן. הרבה משתמשים היום בכפפות בגלל המצב. לא לקחת כפפות כאלה שיש בהן קמח, יש כפפות נקיות מיוחדות קשרות לפסח. אם אנחנו מדברים על נייר סופג, צריך כשר לפסח, כי בנייר סופג מצוי קמח. אז גם, טישו לא צריך כשר לפסח. מה עוד יש לנו? זה הכל, אלה הם הדברים שלמעשה רציתי לעמוד עליהם. מי ששואל על אלכוג'ל, לא צריך שיהיה כשר לפסח.